להתנסות במשהו אחר לגמרי. ידידים זה מערכת שהיא גדולה ותומכת. אז זה משהו שככה גורם לך להרגיש שאתה עושה איזשהו משהו משמעותי, שאתה באמת נמצא במקום הנכון שלך. זה נותן לך הזדמנות שאי אפשר למצוא בשום מקום אחר. מצאתי שאני יכולה לתת מעצמי בצורה מלאה. כדאי להיות פה, זה ארגון שמאוד חם ואוהב. סיפוק אישי. הרבה שמחה בחיים. מלמד אותך על עצמך המון. זכיתי להכיר נערות מדהימות. מצאתי בן אדם אחר לגמרי. עבודה בידידים בעיקר חשפה אותי ליכולות שלא ידעתי שקיימים. לקבל את התודה מהם, שאין דבר יותר טוב מזה. יצאתי מאיזושהי בועה שחייתי בה למשהו חדש. זה תפקיד שהוא מאוד גמיש. אם אתה תיקח אותו בצורה רצינית ותתמסר לזה, אתה לא תאמין לאיזה מקומות אתה מגיע. לדעת לגשת לנערות, לטפל בבעיות, לגשת לחונכות, לעזור להם, לסייע להם. ואתה ממש מקבל כלים. וכשאתה חוזר לכיתה בשיעור שאחרי זה, אתה כבר הרבה יותר חכם, הרבה יותר יודע, ומכוון אותם בצורה הרבה יותר נכונה. הם בעצם נתנו לי את הכלים להתמודדות עם מקרים קיצוניים. הרבה ידע בכלל, להבין אותם, בכלל, גם את עצמי. להבין מה הכלים שיש בידיים שלך כדי לעשות את התפקיד הכי טוב שאפשר. כל הכשרה הוסיפה לי ולימדה אותי ופתחה אותי לעולמות שלא ידעתי שקיימים. ברמה האישית נתן לי כלים שזה לאו דווקא לכאן ועכשיו בפרויקט, זה בכלל, זה משהו שאני בטוחה שאני אקח אותו איתי גם למקום האישי, מקצועי בעתיד, משהו לחיים. זה סיפור של כיתה שלמה. הוא התחיל את השנה בעצם עם ציונים נמוכים. הוא היה נער מאוד בעייתי. הייתי חונך אותו אישית. חזר ללימודים. היא עבדה, היא שיתפה מדרגות כל ככה שנה. היום, כעבור שנה, בטקס סיום ידידים, אני יכולה לספר שהיא הציגה תעודת הצטיינות שלה מבית ספר. מבחינתי זה הצלחה, שהיא השיגה את מה שהיא באמת רצתה. זה היה מאוד מרגש וכיף. בסוף שנה הם כתבו לי איזשהו מכתב והודו לי כביכול על כל השנה הזאת. ואני אמרתי להם שלא מגיעה לי שום תודה. אם מגיע למישהו תודה, זה להם. הרכז עושה המון, הרכז גורם להכל לתקתק. שהפרח יגיד לגנן תודה על זה שהוא גידל אותו. סך הכל השקע אותו. הפרח, הוא הביא את הכוחות שלו בפני עצמו, וכל התודה מגיעה לו בעצם. יש ילדים שאנחנו פשוט יותר כמו האחים הגדולים שלהם, שמשמשים להם כמו מודל לחיקוי. הוא ככה מאחורי הקלעים הרבה, הוא מתקתק את הכל, אבל הכל יוצא מושלם. אתה נכנס פה לחיים של בן אדם ואתה משמעותי. וכמה שאתה תהיה יותר אכפתי ותרצה יותר, ככה אתה תשנה יותר. חשבתי שאני בלי רגשות, אבל כשרואים את המצב של הילדים האלה לפעמים, את הבית שלהם, איפה הם באים, אז אי אפשר שלא להתרגש ולקחת את הדברים ממש ללב. למדתי שאתה נותן קצת, אתה מקבל פי 10 חזרה. גם ברגעים הכי קשים אפשר למצוא נקודה טוב. זאת התשוקה שלי, לעבוד עם בני נוער, לסייע להם, לייעץ להם. זה התפקיד שלי, וזה פשוט משהו שנתן לי את הסימוכין לזה, ועל זה אני מודה לידידים. גיליתי שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוחות באמת להצליח בדברים, בכיוון הזה. ידידים זה אש! אם אתם אנשים צעירים שאכפת להם ממה שקורה פה במדינה, אם אתם לא רוצים לדבר על מעורבות חברתית, אתם רוצים לעשות, אתם רוצים להתנסות, אתם רוצים לקדם משהו לטובת חברה ישראלית טובה יותר, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לידידים. בידידים אני מבטיח לכם עבודה קשה, אבל איכותית. אני מבטיח לכם קורס איכותי מאוד של המכון למנהיגות והתנדבות. אני מבטיח לכם את מה שאנחנו מגדירים המקצוענות בהתנדבות, רכישת כלים לעשות את העשייה החברתית בצורה הטובה ביותר, אבל לצד זה גם את מנהיגות עם ידידות, הערכים של ידידים, העשייה בטוב למען האחר, הערכים שמדברים על חוסר ציניות, על עבודה משמעותית לטובת ילדים, בני נוער וצעירים, למעשה למען הקהילה כולה. אני מזמין אתכם להצטרף לחוויה, ובטוח שאם תצטרפו ותעשו, אתם תרגישו שעשיתם משהו, הוספתם עוד נדבך בבנייה של מדינת ישראל.